amigos de Cerca de Ti, el día de hoy les traemos algo muy especial. En este tiempo, en este mes, pues vienen festividades navideñas, pero en todas partes del mundo hay una multicultura tan enorme. Y hoy en Cerca de Ti vamos a mostrarles una de tantas culturas que es maravillosa, que es tan llamativa, tan increíble como lo es la judía. Y en este caso, para este mes, que de hecho se está celebrando ya en estos días, el Hanukkah. Nos encontramos en Angie's Café Spa, que tiene un concepto completamente distinto. Nosotros estamos encantados aquí. No sabemos qué es lo que vamos a pedir en lo que les vamos a estar haciendo el reportaje. Si un café Gandhi, si un café Eliat, un Grebois, un Mamoka, un B612, un mantra. Todavía no lo sabemos. Pero mientras tanto, voy a dejarlos con un invitado muy especial que nos va a explicar de primera mano lo que es el Hanukkah y cómo se realiza. Lo tenemos aquí en Cerca de Ti. A continuación estamos con una persona que nos va a explicar perfectamente todo lo que es el Hanukkah y nos ofreció esta entrevista. מה זה חנוכה ומאיפה נולד? שמו של החג. מקור שם של ימי חנוכה הוא כנראה בחנוכה מלשון חנוכת המזבח, שנערך לאחר כיבושו ותיאורו של בית המקדש על ידי המכבים, שלזכרה בתאריכיו בהתרשמה בחגג ובחג, וכפי שמתואר בספר מכבים א', בדומה לחנוכת המשכן ולחנוכת משכן שלמה. ההסבר מאוחר דורש את השם חנוכה. נרות בהלכה כבית הלל. שם נוסף שמקובל פחות בימים האלו הוא חג האורים, שאותו תיאר לראשונה ההיסטוריון יוסף בן מתתיהו. היום האחרון של החג קרוי זאת חנוכה, בשם וביום זה נפתח קריאת התורה במילים זאת חנוכת המזבח. מרד החשמונאים בקביעת חנוכה. מה זה מרד החשמונאים? בשנת 167 לפני הספירה החלו החשמונאים להנהיג את ההתקוממות נגד השלטון הסלוקי בארץ ישראל, שכתובתה מרד החשמונאים על רקע הגזענות בהשמד איסורים שהוטלו על ידי השלטון הזר על קיום מצוות יהדות העיקריות. בשנת 164 לפני הספירה הצליחו המורדים לשחרר את ירושלים בבית המקדש משלטון היוונים, שתחת שלטונם שבת בית המקדש מפעילות כ3 שנים. אף שהמרד לא נגמר, והלחימה בארץ ישראל המשיכה כ20 שנים נוספות. נקבע תאריך החג ביום השיא של המאבק, ימי השחרור, המקדש בירושלים. לפי המסורת היהודית ניצחו החשמונאים את היוונים בשנת ג' תר"ח ב' 138 לפני הספירה, בשנה שאחריה קבעו לחגוג את חג החנוכה. מתי מתחיל חנוכה וכמה זמן נמשך? טוב, חנוכה מתחיל היום בערב, שזה 1 לדצמבר, וממשיך במשך 8 ימים. כל יום מדליקים נר נוסף, שמסמל את נס פח השמן. בתלמוד הבבלי מופיע סיפור אחד במקצת על מקור החג. כאשר נכנסו החשמונאים לבית המקדש, הם ביקשו לחדש את פעילותו. אולם הם לא מצאו שמן טהור להדלקת המנורה. לבסוף נמצא פח אחד שהכיל שמן שהיה צריך להספיק ליום אחד בלבד. אך בפועל החשמונאים הדליקו ממנו את המנורה במשך 8 ימים, עד שהפיקו שמן טהור.
לכבוד נס זה קבעו חכמים את חג החנוכה שנמשך 8 ימים. כשנכנסו היוונים להיכל, טמאו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית החשמונאים מניצחון, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן הגדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס, והדליקו ממנו 8 ימים. לשנה אחרת קבועם ועשוהם ימים טובים האלו בהודעה. ממה קשור החג הזה? מה המנהגים? חלק מהמנהגים בחג הזה הם קשורים להדלקת הנרות. הדלקת נר חנוכה היא המצווה העיקרית. בחנוכה בזאת מאפיינת אותו במיוחד, ולפיה יש להדליק נר בכל ערב מערבי החנוכה החל מיום כ"ד בכסלו בערב, שזה היום, והלאה. לאחר שקיעת החמה, למעט בערב שבת, בו מדליקים קודם שקיעת החמה. ההדלקה היא בבית, במקום הנראה כלפי חוץ, מכיוון בפתח הבית או בחלון הנראה על רשות הערבים, מכיוון שמטרתה של ההדלקה היא לפרסם את הנס. מצווה זאת מופיע באופן מרוכז כבר במשנה, אולם כתובה באופן מפורש רק בתלמוד. מקובל להשתמש בחנוכיה לצורך הדלקת הנרות. החדין המקורי מדבר על נרות בודדים, בעיקר הדין מספק להדליק נר אחד בכל לילה עבור כל בני הבית, ואילו המהדרין במצווה מדליקים נר אחד עבור כל אחד מדיירי הבית, והמהדרין מן המהדרים מוסיפים בכל יום נר נוסף לכל אדם. בכך התקבל המנהג בתפוצות ישראל שכולם נוהגים כמהדרים מן המהדרים. על פי הרמב"ם כולם חייבים במצווה, גברים ונשים, גם קטנים המגיעים לגיל חינוך, חייבים להדליקם הנר, אם אף אחד לא הוציא אותם בידי חובה. בהודות המזבח נהוג הבנים לצאת ידי חובה בהדלקת בעל הבית בתפילה. איך אנחנו חוגגים את החג גם כן בישראל וגם כן בגולה? המסר העיקרי של החג, של חג החנוכה, הוא ניצחון חופשי בפולחן הדתי, שבו עם ישראל הצליח להתגבר על האומה הפגנית שניסתה לעקור אותה מדעתו. חנוכה הפך לחג המרכזי בתרבות היהודית, מפנה ההיסטורי שחל עם התעצמותו של תהליך הציונות. תודה רבה, בחג חנוכה שמח. אני מוסר דרישת שלום לכל היהודים, גם כן במקסיקו וגם כן בארץ ישראל, ומוסר להם חג חנוכה שמח, ושיהיה כשר ושניסים יקראו לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. סביבון סוף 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 חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף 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 חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם. סביבון סוף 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 חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף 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 חג שמחה הוא לעם, נס גדול היה שם, נס גדול היה שם, חג שמחה הוא לעם.